יום הבחירות הגיע, ואיתו הזמן להצביע. אבל רגע לפני שאתם שמים את הפתק במעטפה ואת המעטפה בקלפי, בואו ננסה להבין שנייה מהו הפתק שלכם. אז אתם אומרים שקודם כל אתם לא ביבי. נו, זו התחלה. וחשוב לכם ביטחון. אנחנו מבינים. חשובה לכם הכלכלה. נו, ברור. למי לא? תמיד חלמתם שתהיה לכם דירה משלכם. ואתם רוצים שההורים שלכם יזדקנו בכבוד, ושהילדים שלכם יוכלו ללמוד בלי שהכיס שלכם יתרוקן. שמחנו לעזור. האמת היה פשוט. בני אדם, לפני הכל. העבודה גשר.